על תרבות המערב היא תרבות יוון. אמרו חכמינו, הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. חושך זה יוון, שהחשיכה את עיניהם של ישראל. קושיה. והארץ הייתה תוהו, זה בבל, ובבל לא החשיכו. ובוהו זה פרס, הם לא החשיכו. תהום זה רומי, הם לא החשיכו. מה אתה מתנפל דווקא על יוון? שעד רבה היו שם הוגים ופילוסופים, ואפילו פעם, למדי פעם, אומר הרמב״ם, יפה אמר אריסטוטלס. קושיה ב', בכלל על הפסוק. הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אז יש ארבע בעיות בעולם. תוהו, בוהו, חושך, תהום. אז למה כתוב ויאמר אלוקים, יהי אור, שלא יהיה חושך? ומה עם התוהו? עוד לא הסברנו מה זה תוהו. אבל זה לא טוב. למה הוא לא טיפל בתוהו ובבוהו ובתהום? אלא ויאמר אלוקים, יהי אור. תשובה. קודם כל, מה שהארץ היא תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, זה לא תקלה של ריבונו של עולם. זה היה רצונו שיהיה ככה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך. השמיים הם לא תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. השמיים, שמיים לשם. אבל הוא רצה שיהיה ארץ, שיהיה קידוש השם בתחתיות ארץ. הוא רצה והארץ האירה מכבודי. הוא רצה שהשכינה תשכון בתחתונים. בעליונים היא שוכנת, במלאכים. כולם קדושים, כולם טהורים, כולם פותרים את פיהם, קדושה וטהרה וכו'. הוא רצה, הוא רוצה שהשכינה תשכון בתחתונים. במדרש תנחומא, התאווה שתהיה לו דירה בתחתונים. הארץ זה לא שמיים. הארץ זה מסובך. הארץ יש תוהו, בוהו, חושך על פני תהום. באופן טבעי, כי זה ארצי, חומרי, גס, נמוך, יצרים, גשמיות וכולו. השם ברא עולם ירוד, אומר הרמח"ל בספר דעת תבונות. אבל עד גבול מסוים שעדיין יכול לעלות. אם היה עוד יותר, עוד קצת יותר תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, אי אפשר כבר היה לעלות אותו. לנו, אנחנו, בני אדם, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אנחנו לא היינו יכולים. עכשיו אנחנו מבינים למה יש תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. מה זה תהום? מלכות רום. בוהו, בוהו כמו בהמה. בהמיים. והשם אמר לשכון בערפל. בערפל, קידוש השם בערפל. עכשיו, למה הוא התחיל לסדר את החושך? זה כתוב במסילת ישרים, פרק ג'. תשת חושך ויהי לילה,
זה העולם הזה שדומה ללילה. והבן כמה נפלא מאמר האמיתי הזה למי שמעמיק להבין בו. כי הנה, חושך הלילה, שני מיני טעויות אפשר לו שיגרום לעין האדם. או יחסה את העין, עד שלא יראה מה שלפניו כלל. לא רואים כלום. חושך מצרים. אבל אדם יודע שהוא לא רואה כלום. הוא רואה שהוא לא רואה. אז הוא נזהר. הולך לאט לאט. אבל יש סכנה יותר גדולה. או שיתעה אותו עד שיראה, עמוד כאילו אדם. ואדם כאילו עמוד. ותהום. כאילו זה כביש, וכביש, כאילו וכן הלאה. הוא טועה. כן, חומריות וגשמיות העולם הזה, הנה הוא חושך הלילה, לעין השכל גורם לו שתי טעויות. אחת, אינו מניח לו שיראה המכשולות שבדרכי העולם. ולמסם הפתאים הולכים לבטח ונופלים ועובדים מבלי שהגיעם פחד תחילה. פתאים, טיפש. הרי זה לילה, הרי לא רואים כלום. אז תלך בזהירות. הוא פתי. והוא מה שאמר הכתוב, דרך רשעים כאפלה לא ידעו במה ייכשלו. ואומר ערום, כלומר חכם, ראה, ראה, ונסתר, תפס מחסה. ופתאים, טיפשים, עברו ונענשו. ואומר הוא כסיל, מתעבר ובוטח. כי ליבם בריא להם כאולם, ונופלים טרם ידעו מהמכשול כלל. והטעות השנייה, והיא קשה מן הראשונה, אם שמטעה ראייתם עד שיורים הרע, כאילו ממש טוב, והטוב כאילו הוא רע, ומתוך כך מתחזקים ומחזיקים מעשיהם הרעים. כי אין די להם, כי אין די שחסרה מהם ראיית האמת, לראות הרעה אשר נגד פניהם, אלא שנראה להם למצוא ראיות גדולות וניסיונות מוכיחים לסברותיהם הרעות ולדעותיהם הכוזבות, וזאת היא הרעה הגדולה מלפפתם ומביאתם אל באר שחת. והוא מה שאמר הכתוב, השמן לב העם הזה, ואוזניו אכבד, ואוזניו אשה, פן יראה ויבין וכו'. וכל זה מפני היותם תחת חושך וכבושים תחת ממשלת יצרם. אם כן, הבעיה של החושך היא כפולה. בגלל החושך נופלים, אבל זה רק טיפשים, חכמים, הם יודעים שזה חשוב. אז תלך לאט, אל תרוץ. אבל הטעות השנייה היא טעות של חכמים. שיש להם סברות והוכחות שעמוד הוא אדם, אדם הוא עמוד. זה הרבה יותר מסוכן. עכשיו ניחשנו מה הבעיה עם יוון. האחרים עושים רע, מבולבלים, פתאים, טיפשים על כל הראש. אבל היוונים הם אנשים חכמים. אבל הם מצליחים להוכיח שהרע הוא טוב ושהטוב הוא רע, עם הוכחות, אידיאולוגיה שלמה. יפה אמר אריסטוטלס, כן אומר הרמב״ם, אריסטו. אבל יש דברים שלא יפה מה שאמר אריסטוטלס, שהעולם לא נברא. אז אם העולם לא נברא, אז אין השגחה אלוקית, אין נבואה. אין תורה מן השמיים. כל זה נופל. אז גמרנו. אז אנחנו עבודים, אנחנו זרוקים. ויש לו הוכחות וסברות. בוא יותר גרוע ממנו אפיקורוס, שאומר, אין בכלל עולם הבא. אין נשמה. אין. מה יש? להנות. תהנה.
החיים זה כדי ליהנות, אבל תהנה בצורה מדעית. אל תאכל יותר מדי, אל תאכל יותר מדי מזה, וזה וכן הלאה, אחרי תהיה חולה. זה מדע שלם להסביר שהעולם הוא עולם של מילוי הנאה. הוא מסביר את זה, הוא משכנע. ולכן, זאת הבעיה שהופכים את האור לחושך ואת החושך לאור. לכן הדבר הראשון שעושה הקדוש ברוך הוא, ויאמר אלוקים, יהיה אור, קודם צריך שיהיה אור. תורה, אורה, שמאירה את הדרך, עץ של הפתאים, שלא יודעים מה טוב ומה רע, שמתבלבלים, ושל החכמים היוונים, שאומרים על הטוב רע ועל הרע טוב, אז קודם צריך שיהיה אור. כמובן, זה לא בטוח שזה עזר, כי הנחש אמר, לא, אפשר לאכול. זה בסדר גמור, מה הבעיה? תהיו כאלוהים, תאכלו, זה לא עבירה, זה בסדר גמור, זה נפלא, זה פלא פלאים לאכול. נמרוד, הוא איש ציד. אז מה הבעיה עם איש ציד? מה החידוש? כולם היו אנשי ציד. כולנו חיינו מלקט ומציד. אחר כך חקלאות. בסדר, שהיה חקלאות. לקט וחקלאות, לקט זה מהיער. לקט חקלאות וציד. אז מה הוא עם איש ציד? גיבור ציד. מה, ירביב ציד, רש"י. הוא ידע לצוד את הבריות. זה רש"י מביא. צד דעתן של הבריות בפיו ומטען למרוד במקור. הוא היה יווני. הוא הצליח לשכנע את האנשים בחוכמתו איך, מה לעשות. זה לא מרד, זה בסדר, זה טוב מאוד. עיין, שם. בראשית י', הפירוש הארוך על נמרוד של הרב שמשון רפאל יש. שכנע את האנשים שזה בסדר. אם כן, זו הבעיה של תרבות יוון. אם רק הייתה אומרת, תחטא, בסדר. אלחם נגד היצר הרע. אני גם לא צריך תרבות יוון. לומר לי תחטא. היצר הרע הוא עובד טוב, בסדר. אבל הם אומרים לי זה לא רע, זה בסדר. תהנה, תהנה כמה שאתה יכול. כל הנאה היא כשרה. גם עובדי עבודה זרה אמרו את זה. אבל זה לא אותו דבר. עובדי עבודה זרה אמרו, תעבוד את האלים, כדאי לך. אתה תרוויח מזה. אם תעבוד את האלים, יהיה לך יבול, יהיה לך בריאות. אם כן, זה עסקים, זה מסחר, זה ביזנס. כמבואר, אמנם אני לא בקיא באלילים, אבל הרמב״ם אומר שהוא קרא כל ספרי האלילות המתורגמים לערבית. והוא מסביר מה הם אומרים, מורה נבוכים, ג' פרק, כ"ט, ל', ל"א, ל"ב. זה עסקים, זה ביזנס עם האל. גם היום יש אנשים עושים ביזנס עם האל. כל שבוע אחד, הוא אומר לי. קיבלתי על עצמי קבלות שאצליח בבחינות ולא הצלחתי בבחינות.
אז זה עושה לי משבר באמונה. רגע, רגע. והקדוש ברוך הוא, החתמת אותו? או החלטת אתה בשביל שני הצדדים? זאת אומרת, אני עושה איתך עסק, שאתה מוכר לי את הכיסא שלך ב-20 שקל, וזהו. רגע, אבל אני לא אמרתי שאני מסכים. לא, אני מחליט בשבילך. אתה מחליט בשביל הקדוש ברוך הוא? אמרתי, זה מטורף לגמרי. הפוך. אתה עובד אצלו, הוא לא עובד אצלך. אבל עובד עבד הזר הזה ככה. עושה עסקים עם האל. לפחות זה עסקים. אבל תרבות יוון, זה לא עסקים עם האל. האל של תרבות יוון, הוא בכלל לא עושה עסקים. הוא לא מתעניין, או שאין בכלל. ואם יש, אין לו מה לעשות איתנו. יושב לו שם, שותה נקטר ונהנה. אלא מה שאני עושה, זה מתוך אידיאל. לאכול ולשתות וליהנות, זה אידיאל. נמרוד גיבור ציד, מה סוף הפסוק? לפני השם. זה לשם שמיים, מה שאני עושה. כלומר, תרבות יוון, זה לשם שמיים, זה טוב, זה בשביל האל. אומנם האל, אולי הוא לא צריך את זה, זה לא משנה. אתה עושה בשביל האל. אז זאת אומרת, הפכו צורכי האדם לאידיאל. זה לפני השם. אם רק היו אומרים, תאכל, תשתה, תהנה, תרצח, תנאף, מה שאתה רוצה. לפחות הכל ברור, כמו הבדיחה שריבונו של עולם, משה רבינו, שבר את הלוחות. אז זה היה חתיכות, חתיכות. ועשיו מצא חתיכה, תרצח, זה בשבילי. בא ישמעאל, תגנוב. עמון ומואב, תנף. ויהודי, לא, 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 הכל לא. אבל לפחות הכל ברור. או, היוונים אמרו, לא. זה, למה אתה קורא לזה לנאור? זה לא לנאור. אז מה זה? זה אהבת לך כמוך. אומר אפלטון, מהר"ל מביא בתפארת ישראל, אפשר להתחתן עם בחורה, אפשר להתחתן עם בחור. מה יותר טוב? ודאי עם בחור. על מה תדבר עם בחורה? על בישול? להתחתן עם בחור, אפשר לדבר איתו גמרא, זה פילוסופיה. זה מומלץ להתחתן עם בחור. דיעבד, אתה רוצה להתחתן עם בחורה? אמנם זה ניסוי מעורבים, זה מעורב, אבל אפשר. אבל יותר טוב להתחתן עם בחור. זאת אומרת, זה תלוי. הנשמות יורדות, אחיות. אז יכול להיות שהנשמה אחות היא אישה, הנשמה אחות היא איש. זה מטורף לגמרי. ומי שאומר את זה, זה גדול הפילוסופים מכל ההיסטוריה. אבל הוא מצדיק את זה. זה בסדר, זה טוב. זה מטורף לגמרי. זה מה שאומר מסילת ישרים. זה לא חושך, לא מבינים כלום, מבולבלים. זה פתאים. לא, זה חכמים. אם כן, הבעיה שעושים מזה אידיאל, מסבירים, מבררים, תרבות המערב, אם היא עוסקת לא במה שאנחנו עוסקים, באלקטרוניקה, בחשמל, בנגרות, אין בעיה. זה לא הנושא שלנו.
בבקשה, מעולה, תודה רבה. עושים משקפיים, זה מועיל, זה מכונת סריגה, לא זה ביד דווקא, זה מכונת סריגה, יפה מאוד. אבל אתם נכנסים לעניינים שלנו. מה זה עניינים שלנו? מה טוב, מה רע, מה עבודת השם, מה לא עבודת השם. אבל הם לא אומרים, נכון, זה מגיל, זה מלוכלך, עבודת הפור, תהיה מלוכלך. לא, זה יפה, זה נפלא. אין היה שבת, אין היה שבת, פרק ב', עין ד'. ההיא חמתה, אותה חמות, דאבה סניה לה לקלטה, שהייתה שונאת את קלטה. זה מובא בסוגיות. אמרה לה לקלטה, זיל הקשית במשחה דאפרסמה. לכי תתקשתי, תסוכי בשמן אפרסמון. שמן אפרסמון, זה שמן שמני השמנים, נכון? רבי יהודה פסק, ברכה מיוחדת, הבורא שמן אפרסמון. אז לה, הקשית, הלכה, התקשתה. כי עתי, כשהיא באה אליה מקושדת בשמן אפרסמון, אמרה לה, זיל איתלי שרגה, בבקשה, תביא לי נר. אז לה, איתלה שרגה, הלכה, הביאה נר. הבעיה ששמן אפרסמון זה נדיף. אין פח בנורה והחלטה. האש אחזה בה והיא קלטה לגמרי. טוב, מושחתת. אבל הוא אומר בעין הים, מה שיש בפרט יש בכלל. שונאים בנפש, הנראים כאוהבים, המייעצים עצות כלליות לכלל האומה הישראלית, שסוף העצות הרעות הללו להבעיר אש במחנה ישראל, להבעיר כל קודש. בתחילה, הנה העצה של הקישוט החיצוני, הנפרז בעצמו, אינה רע כל כך. אבל כמה עלולה היא להסיע את הלב מהטהרה הפנימית, מקדושת התורה והמצוות שעם האוזן של ישראל. אותו קישוט החיצוני הממלא את כל הנימוס והליכה החיצונית על פי יפיפותו של יפת במידה נפרזה יותר מדי בדרכים כאלה שעלולים הם להביא תקלה, הם רק הכנה להשחתה הבאה אחר כך. כלומר תרבות יוון, זה יפה, זה נחמד, יפת אלוקים ליפת, תרבות המערב, מדברים כל כך יפה. אחרי העצה של הקישוט החיצוני, הלקוח כולו מדרכי ימים הרחוקים מאוד, מהליכות חיינו הפנימיים, הנה תבוא הסתה, לעשות עיקר יסודי גם כן, חוכמת העמים וספרותם, הנובעת מבאר נוכריה. בהתחלה, טוב נו. איזה ציטוט קטן שיק פה, איזה משהו יפה, אפשר. יפה אמר אריסטוטלס, יפה. אבל אחר כך, זה סוס טרויאני לעשות מזה עיקר. וכשמתקבץ יחד הנימוס החיצוני, שהוא כולו שלא לישראל ותורתו, עם אותו האור הזר אש זרה, השורף בחומו, ובנטייתו כל רגשי קודש עלולו לשרוף כל מועדי אל בארץ. מצד אחד זה זר, מצד שני זה יפה. הם מדברים יפה. משכנעים, מסבירים, אידיאולוגיה שלמה. על כן, בזהירות גדולה ויתרה צריך שיהיו כך כפי הצורך הראוי, מה שיראה על פי תורת אמת, לקרב איזה עניינים מהדברים החיצוניים. כמה דברים אפשר,
בזהירות גדולה. הרמב״ם, זהירות גדולה. בוודאי עם משקפיים אפשר, וסמארטפון אפשר, ולא להישען על היועצים לפי דרכם, החפיצים, בשריפת הנשמה הישראלית, האומרים, כהאי חמתה וכולו, אחר כך נשרפה. כלומר, תרבות המערב היא מתראה שהיא טובה ונחמדה ונפלאה וכן הלאה. אבל המטרה זה לשרוף את הנשמה. לכן צריך מאוד להיזהר. עבודה זרה פחות מסוכן. כי זה רע מבחוץ, זה מגעיל. עבודת הפאור זה מגעיל. וכל העבודות הזרות היו מלוכלכות ומגעילות. אז אתה מחליט להיות מגעיל. יש אופנה. אלך עם בגדים מגעילים. עם ג'ינס משופשף וקרוע. לא, זה יפה. אפשר לדעת למה זה יפה. כי זה עממי. זה עולה 600 שקל. זה מטורף לגמרי. אם כן, זה יפה מבחוץ, מקולקל מבפנים. ובין היה שבת, בסוגיה של חנוכה, י"א, כשנכנסו יוונים להיכל, תימו כל השמנים שבהיכל. חרוצים אלה, כל השמנים תימו. ואפילו לא כתוב, כשנגעו, נכנסו להיכל. רק נכנסו. תשובה, זה הבעיה. נכנסו להיכל. אם היו עוסקים בדברים שלהם, מה הבעיה? טכניקה, מדע, יפה מאוד. אבל אם נכנסו להיכל, אז הם תימו כל השמנים. פה החידוש הוא למה כל השמנים. תימו מה שתימו. למה? הכל. צריך לסנן. זה טמא נזרוק, זה טהור נשמור. כמו בהלכות כשרות. בשר, בשר, זה משהו חלבי, זה נגע. חותכים את החלק שנגע. ושאר כשר, אם זה קר, ושאר כשר, כי זה נגע. למה פה זה מטמא את הכל? כי זה חם. כשזה חם, הבליה מתפשטת, זורמת, זה זרימה, זה לא רק נגיעה. הוא כותב פה כמה פעמים את המילה זרם, זרם, זרם. התרבות, כי אם הזרם הזר ייגע רק בחלק קטן וכולו, נראה שרק חלק זה מתחלל. לא נכון. זה זורם בכל. כארסה של חכינה, כמו ארס של נחש, התפשט זרם הזר, נחש. נושך אדם, מכניס ארס. תוך שנייה הארס רץ בכל הגוף. זה לא רק האצבע, האצבע הלכה. כל האדם הלך. אז זה ארס של נחש, זה מתפשט בכל. כי זה השקפת עולם. כוללת. זה לא איזה דבר נקודתי. דבר נקודתי, נדון. לכן, מגע קר, זה בסדר. זרם, לא. כמה פעמים הוא כותב זרם? גם שמונה פרקים. הרשנונחת. כשבא זרם של ציורים מעולם אחר, לתוך עולם שאינו שלהם, אז מקבלים וכולו עירוב של צורה חדשה ולא אפשרות להכיר עד כמה מגיעה אייד התערובת הזאת
אתה לא מודע לכך כמה זה חודר. כמו הבשר, החלב, זה חדר, זה בפנים. זה הבעיה השנייה של החושר. אתה לא רואה. כשיש, הוא אומר, סנהדרין, גדולי עולם, רואה האומה, הרמב״ם, לוקח, מנקה, מסדר, כן, לא, כן, לא. אז הוא יודע מה שהוא עושה. אבל בלעדם, הכל נטמע. ולכן במצבים כאלה, אומרים מליצה, הרמב״ם גייר את אריסטו, אז אולי אני אגייר את אריסטו, הוא יגייר אותך. זה לא ככה. כמו הבדיחה, גמרו את הקרבות, טוב חבר'ה, לאסוף את השבויים. חייל, נו, תביא את השבוי שלך. זה חייל קטנצ'יק, שבוי שלו 2 מטר. נו, אתה מביא את השבוי? אני לא יכול למפקד, הוא תופס אותי. השבוי גדול, גדול וחזק ממנו. מה, אתה תיקח שבי? הוא ייקח אותך שבי. לכן, כל מה ששייך, לא שייך לעולמנו. אין בעיה. זה נקרא מין בשנו מינו אינו מחריב. בלכות כשרות. אבל כל מה ששייך לעולמנו, זה מחריב, זה מחלחל, זה מטמא. בלי שאתה מודע, זה החושך. אתה חושב שזה בסדר, ואתה לא מבין שזה תרבות יוון, תרבות מערב, תרבות נוצרית, תרבות מה שאתה רוצה. כמו שמישהו שאל אותי הבוקר, שכחתי מהשאלה. לא משנה, הסברתי. הנוצרים לא רצו לקיים מצוות. למה? כבד. אבל הם רצו את ההתעלות של המצוות. אפשר? זה המצאה שלהם. חוויה של מצווה בלי מצווה. כי החוויה, בלי לעשות מצוות, חוויות של מצוות. הכל שם מלא חוויות. הכנסייה, ובית הכנסת, והתפילה, והכל מלא חוויות. אבל זה חלחל בנו. כשאדם יגור לקיים מצוות, הוא רוצה חוויות. אבל החוויה זה לא עבודת השם. אין, הרי אין איסור חוויה. אני אוכל קלמנטינה, חוויה. אבל זה לא לפני השם, זה לא עבודת השם. אז הם אמרו, לא צריך לעבוד את השם, במקום לשם הוויה, לשם חוויה. הכניסו בכישרון עצום. חוויה של מצווה בלי מצווה. כמו שיש סבון בלי סבון. שמיטה בלי שמיטה וכן הלאה. אז יש חוויה בלי מצווה. וזה חלחל באנשים כמו ערש של נחש, ואנשים לא מודעים לזה. רק תמיד אני אומר, יש נס במדינת ישראל, זה צהל, שם אין חוויות. המפקד, הלילה אני לא יוצא למערב, אני לא מתחבר, זה לא עושה לי חוויה, לא אין החוויה. זה חוויות. זה לא חוויה הצהל. זה עבודה קשה. אז אדם נכנס לצהל עם ערס נוצרי, יוצא מצהל נורמלי.
ברוך השם. זה דבר נוצרי, מערבי, יווני, שחלחל, בלי שאדם מודע לזה. אבל היהדות היא ביד חוויות. בבקשה. תראה לי איפה זה כתוב. כל ש"ס בבלי, כל הרמב״ם, כל זה. תחפש לי, תחפש לי איפה זה כתוב. זה לא כתוב באף מקום. איפה זה כתוב? אצל הנוצרים זה כתוב. אין לנו פה סיפורים. זה רעל שמחלחל. דיבורים, דיבורים, זה זול, דיבורים. אפשר לדבר מה שרוצים. אם כן, התרבות המערבית היא לא אוהבת חובה. היא לא אוהבת מצווה. היא לא אוהבת מסילת ישרים, פרק א', חובתו של אדם בעולמו. היא רוצה שאדם ייהנה, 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 ייהנה. אגב, אנחנו גם לא נגד ליהנות. הנה, יש פה בשר טעים, אפילו לא גמרו, וקלמנטינות וכו'. אבל אנחנו לא אומרים שזה עבודת השם. אבל היא אומרת, זה, בשביל זה אדם נברא. העולם הוא עולם של מילוי הנאה. עכשיו, אם העולם הוא עולם של מילוי חובה, אז כל המרבה למלא חובה, הרי זה משובר. עוד יותר חובה, לא מכריחים, אבל כל המרבה, עוד חובה, עוד עבודת השם, עוד מסירות נפש. אבל אם העולם הוא עולם של מילוי הנאה, עוד יותר הנאות, עוד יותר הנאות. אין נפקא מינה. אם זה הנאה מותרת על פי התורה, האמת, זה לא, לא, זה עיקר. ליהנות, חייבים ליהנות. נהנה עם אשתך, אשתך, לא אשתך, אשתו של השכן, העיקר ליהנות. תאכל אוכל, תעשה מה שאתה רוצה. כל המרבה ליהנות, הרי זה משובח. ואז עשית משהו בעולם. זה אידיאל, זה לא סתם איזה צורך, ודאי צריך ליהנות, צריך להרגיש טוב בחיים. אבל עשו מזה אלוהים. אבל כל זה מכוסה בשמלות יפות כדי שלא תבחין מה הם אומרים. הם גם מרמים את עצמם, לא רק אותם. ודאי הם מרמים את עצמם. האדם הזה של מסילת ישרים שהולך בחושך, הוא מרמה את עצמו. הוא חושב שזה לפני השם. אז מה יהיה? מה יהיה? זה. אומר מסילת ישרים, מביא את הפסוק של ישעיהו, לא יהיה כלום. הם יכלו, הם יכלו. אין מה לעשות. ספר אורות המלחמה בסוף. תרבות אירופה, היא תכלה, היא תיארס. איך, למה? היא רקובה לגמרי. איך אתה יודע? איך אני יודע? מדברים כל כך יפה, אבל לא הצליחו למנוע מלחמת העולם הראשונה, שנהרגו 10 מיליון, לא זוכר כמה. אז מה הם שווים? אז הכל דברת. אף פעם לא הייתה מלחמה נוראה כמו מלחמת העולם הראשונה. אחר כך מלחמת השנייה עוד יותר גרוע. גם זה לא הצליחו למנוע. היום הפגנות, נשים מוכות. במדינת ישראל יש 200,000 נשים מוכות על ידי בעליהם. אז מה אתה מדבר? קשקש לי מילים גבוהות. אתה לא בן אדם. אתה רשע. רציתי לשלוח מאמר, אין לי כוח. הוצאתי מאמרים ישנים. חיפשתי, מצאתי מאמר שכתבתי. רשע. למה תכה אשתך? לקות רעך, זה לא יפה, לקות אשתו, 200,000. שזה, לא יודע כמה זה יוצא, 1/7, לא יודע. אז מה זה שווה כל מה שאתה לומד? כל מיני דברים ודיבורים, אם הוא מכה את אשתו. יש פתרון. שאשתו תכה אותו בחזרה. זה יהיה מעניין.
וככה בונים נישואים. האיש מכה את אשתו, האישה מכה את בעלה, ומי שחוטף כל המכות זה הילדים כמובן. החיים שלהם נהרסים. אז אתה, אם אתה מתנהג בצורה כזאת, גם אם אתה מעליב את אשתך, אתה לא בן אדם. גם אם אתה לא עושה לה חסד מהבוקר עד הערב, אתה לא בן אדם. אבל אם אתה מכה, אתה בהמה. ואתה מדבר כל מיני דיבורים גבוהים. זה שקר וכזב. אבל הוא לא מודע שזה שקר וכזב. הוא גם לא מודע שזה בעיה לקוט את אשתו. הוא חושב שזה בסדר. לא רק הוא חושב שזה בסדר. הוא משכנע אותה שהיא אשמה. כל פעם שאישה מתקשרת אליי, מתחיל ואמר לי בעלי, ואני אמרתי, נכון בעלי, הוא שתלטן, הוא לא נותן לך לחיות. והוא מצליח לשכנע אותך שאת אשמה. איך אתה יודע? יש לי רוח הקודש. אין לי שום רוח הקודש. יש לי ספרון שעולה כמה שקלים, שמתאר מה שקורה בעולם. תקני אותו ותראי. הוא משכנע אותה שהיא אשמה. למה? לא יודע למה. רשע. אז גם תרבות המערב היא משכנעת. החיילים הגרמנים יצאו למלחמת העולם הראשונה וצהלת שמחה. תוך שבועיים חוזרים הביתה עם ניצחון. וגם החיילים הצרפתים יצאו בצהלת שמחה. עוד לא הביאו כביסה, כלום, תוך שבועיים חוזרים הביתה אחרי ניצחון. ובסוף, איזה דבר נורא. שכנעו את עצמם שזה בסדר גמור. כי הגרמנים הם נבלות וגם הצרפתים הם נבלות. אגב, בזה אלו ואלו דברי אלוהים מתים. וכן, כל זה החוכמה של חוכמת יוון, שהיא החשיכה את עיניהם של ישראל, שהצליחה לשכנע אותנו שהרע הוא טוב, שהטוב הוא רע. אבל ברוך השם, ניצחנו בימים ההם, בזמן הזה, חג שמח.